שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה בעזרת השם. אנחנו היום נדבר קצת על גדולתו של יוסף הצדיק. ראשית כל, התורה מדברת לנו, נותנת הקדמה מי יוסף הצדיק. אלה תולדות יעקב יוסף. זה כבר זה הקדמה. זאת אומרת שכל התורה כולה, שיעקב אבינו למד בישיבת שם ועבר, מה שחידש, הכל נתן ליוסף. מה זה תולדות? זה המעשים טובים. מה שאדם רוכש בעולם הזה, זה התולדות. אז לכן רבותי, יוסף הצדיק היה זכה לרשת מהאבא שלו את כל התורה כולה. פלא פלאים. השאלה היא, מה הייתה הסיבה? מדוע יעקב אבינו רק ליוסף הצדיק נתן את כל התורה כולה? כל מה שלמד, רק ליוסף. ובדי כמו שהתורה אומרת, יוסף היה בר חכים. היה בן תורה. אנחנו ראינו בנביא שאומר שבית עשיו יהיו לקש ובית יוסף לאהבה. אז יעקב אבינו לא בא לו הרעיון לחזור לארץ כנען רק כאשר נולד יוסף. כאשר נולד יוסף הוא השטן, הוא שמפריע לי לעשיו. למה? כי יוסף מלשון מוסיף, מוסיף ועולה. הוא היה כמעיין מתגבר, יוסף הצדיק. לכן רבותי, התורה נתנה הקדמה. שיוסף הצדיק היו לו השגות גדולות. נסתכל במידות של יוסף הצדיק. כשעשיו נפגש עם יעקב אחיו ויעקב אבינו, הוא משיג לעשיו אחיו את כל את המשפחה שלו. כתוב שלאה ובניה באו והשתחוו וכו' וכו'. וכתוב שיוסף ורחל. רש"י אומר שיוסף הצדיק הוא עמד, ממש עמד לפני האמא שלו. הוא אמר, אני לא רוצה שהרשע הזה יסתכל על האמא שלי. לא, שהוא ייתן את עיניו, כמו שכתוב, שעשיו וירא את הנשים. זה היה עשיו, היו בו השלושה מידות הכי גרועות בעולם. עבודה זרה, שפיכות דמים, גילו עריות. רואים רבותיי שכבר יוסף מתחיל עם עשיו. אני רבותיי שאתם חשבתי, הרי כל העניין שעשיו זה לראות את האנשים, ועכשיו הנה עומד מולו יוסף הצדיק, שהוא ממש עומד מולו, כאילו רוצה להילחם נגדו. אני לא אתן לך להסתכל על האמא שלי. אני לא אתן לך להסתכל על האמא שלי. זה יוסף הצדיק. אני בטוח רבותיי שיעקב אבינו עליו השלום, הוא ידע מה שעשה, שלקח את יוסף ולימד לו את כל התורה כולה. עכשיו רבותיי, לפי ההקדמה הזאת, אנחנו מבינים שכשחלם חלומות, היו משמעות לחלומות. כי לא יעקב אבינו עליו כתוב, ויעקב שמר את הדבר. הפירוש יעקב שמר את הדבר. זאת אומרת שיעקב אבינו אמר שיוסף, הוא בר חכים, הוא חכם, הוא צדיק, הוא ירא שמיים. זה בלתי אפשרי שיהיה חלומות כאלה. ודאי איש משהו מהחלומות האלה, איש משהו. יעקב שמע את הדבר. רבותיי, ודאי שיש בזה לעורר קנאה. יש בזה לעורר קנאה. אבל דברים, רק אדם, שהוא צדיק כמו יעקב אבינו, שיכל להבין בחלומות של יוסף, יש משהו. יש משהו. יעקב שמר את הדבר. יש משהו. רבותיי, אנחנו רואים רבותיי שאפילו כשיעקב אבינו עליו השלום שלח את יוסף, לכאורה,
אורה, יעקב אבינו היה לו לחשוש. הרי יודע שהבנים שלו לא אוהבים את יוסף. שונאים אותו. הוא יודע שהביא את דיבת המראה אל אביהם. הוא יודע על החלומות שחלם, והם אפילו אמרו לו, המלוך תמלוך עלינו, המשות תמשות בנו. ועוד הוסיפו לשנוא אותו על חלומותיו ועל דבריו. אבל די, יעקב אבינו, למה הוא שולח אותו? למה שולח אותו? מה? מצד אחד הוא שולח את יוסף לראות את שלום אחיו, ומי יודע מה יכול לצאת מזה? מי יודע מה יכול לצאת מזה? למה שלח אותו? רבותיי, חייבים לומר שכאן הייתה פה יד השם. הייתה פה יד השם. זה כמו דברים שאף אחד לא היה מבין. היד השם שהייתה פה, שיעקב אבינו עליו השם הוא איש אמת. הוא ש... ואלה תולדות יעקב ויוסף. גם יוסף הצדיק היה איש אמת. היו בו המידות של יעקב אבינו. היה בן תורה כמו יעקב אבינו. היה איש אמת. ולכן רבותיי, יעקב אבינו עליו השלום, לא חשב אפילו שנייה אחת לחשוד בבנים שלו. למה? כי ראה בם מידה טובה. מה מידה טובה שראה בם? והם לא יכלו לדברו לשלום. את זה לא כמו אדם שיש לו אחד בפה ואחד בלב. אדם ששונא את חברו ואומר לו שלום, אבל בלב שלו שונא אותו. הם פשוט, הם, זה אפילו חז"ל אומרים, זה השבח של השבטים. שלא יראו ליוסף אהבה. זהו, לא יראו ליוסף אהבה. זה היה השבח הגדול של השבטים. הרבה אנשים, אני אומר לכם, פעם אחת היה איזה בן אדם שממש עושה לי פרצוף. עד שהלכתי אליו, אמרתי לו, מה אתה עושה לי פרצוף? תגיד לי, מה עשיתי לך? ממש אמרתי לו, מה עשיתי לך? לפחות שאני יודע, מה עשיתי לך משהו? זה היה שם רק צינת חינם. לא יש... לא העניין שלפחות שתהיה לו איזו סיבה. אז הסיבה, טוב, הייתי יכול להגיד, הוא כמו השבטים, שהוא אין לו אחד, בפה, אחד, בל, אחד בלב ואחד בפה, הוא באמת שונא אותי כי הוא שונא אותי. אבל פה, למה? אני לא מכיר אותו. מה הסיבה? פשוט, קנאה. קנאה. לפחות אצל השבטים ויוסף הייתה סיבה לקנאה. פה הייתה קנאה פשוט. לכן רבותי יעקב אבינו, הוא לא חשד בבנים שלו, אמר, מאחר והם לא מדברים איתו, אז כשהוא יגיע אליהם, לא יגידו לו כלום. אפילו כשהוא, יעקב אבינו אמר ליוסף, לך לראות מה שלום אחיך, מה שלומה, מה שלום הצאן. אז כמובן רבותי שיוסף הצדיק, הוא הלך אליהם, בוודאי ש... התכונן להגיד להם, מה שלומכם, אבא מחכה לכם, מה שלום הצאן. כך יעקב אבינו סבא. יעקב אבינו סבא, אולי הם לא יענו לו. למה כמו שעכשיו הם לא יכלו לדבר לשלום, אז גם שמה, לא יגידו לו כלום. ואז לפחות ישמעו שיעקב מחפש אותה. ואנחנו רואים רבותי, גם פה הצדקות של יוסף הצדיק. הרי יוסף הצדיק גם הוא אותו דבר. היה יכול להגיד לאבא שלו, אבא, אני לא יכול ללכת אליהם כי הם שונאים אותי. הם שונאים אותי, הם אולי יהרגו אותי. רבותיי, גם יוסף הצדיק, הוא יודע שהאחים שלו לא מדברים איתו. אז הוא היה יכול להיות, להגיד לאבא שלו, אבא, אולי יהרגו אותי. הוא לא חשש מזה. מדוע לא חשש מזה? פשוט, כי יוסף הצדיק אומר, הכי הרבה אני אלך להגיד להם, הבא שואל עליכם, והם לא יענו אותו. למה? כי פשוט, הם לא... זה השבח שלהם. שלא אוהבים מישהו, אז לא אוהבים אותו. אז לכן, לא חשש, והלך בפקודת האבא שלו. ואם רבותיי, זה גם מעלה של יוסף הצדיק.
שלא חשד באחים שלו שהרגו אותו, לא חשד, לכן הלך. זה גדלות של, אבל רבותיי, רואים עד כמה התורה מגינה מצולי בזה שיעקב אבינו הלך עם יוסף הבן שלו, עשה לו לוויה ודיברו את דברי תורה. הזכות התורה שלמדו עזרה לו, הצילה אותו מהבור, הצילה אותו לכל אורך הדרך. עד אחרי 22 שנה, כשנתוודה ליוסף ליעקב אבינו שיוסף הצדיק הוא חי והוא השליט על כל ארץ מצרים, והוא צדיק ולא פגע בעוד ברית קודש, יש לו בנים צדיקים. ולא רק זה, אלא ששמע שכבר לפני 22 שנה דיברו על אודות עגל הערופה. העוד יוסף חי, עוד, מה זה, התורה נקראת חיים, העוד יוסף חי. זאת אומרת ש יעקב אבינו התפעל שיוסף הצדיק הוא עומד בצדקו, ממש הוא התפלא, הוא לא הבין. כאן הוא ראה מה זה, אני חושב, אולי אפילו יעקב אבינו היה אומר, אך תרוף תורף יוסף. לא אמר, הוא מת. אבל מה זה? הרי התורה מגינה מצולי. איך זה שיוסף הצדיק הוא הלך, נאבד, מת? איך זה? אנחנו יודעים רבותיי שעל אדם חי, שנעלם, לא מקבלים תנחומים. אבל אדם מת, שקוברים, מקבלים תנחומים. כאן רבותיי יעקב אבינו עליו השלום, מן הסתם הייתה לו השאלה. הרי התורה מגינה מצולי, למדנו תורה במשך 17 שנה, 17 שנה, כל מה שידעתי לימדתי אותו ליוסף, וחוץ מזה עשיתי לו לוויה, דיברנו דברי תורה. לא פתרתי אותו בלי תורה, ואיך זה? איך זה? עכשיו יעקב אבינו שומע את החידוש הנפלא של הלוויה. של עגלה ערופה, וואו, זו הייתה השמחה הכי גדולה שלו. על כל פעם רבותיי, אנחנו רואים רבותיי שיוסף הצדיק השיג השגות גדולות כדי להיות זוכה לחלום חלומות כאלה. אלה רבותיי חלומות שחלם, הם לא סתם חלומות. עם חלומות שהיו הכנה לגלות, לגלות מצרים. הם היו חלומות הכנה לגאולה, למתן תורה, לקריעת ים סוף. זה לא סתם חלומות. רבותיי, התורה מתחילה, אלה תולדות יעקב יוסף. התורה נותנת הקדמה לחלומות. שחלם יוסף, שפה לא מדבר באדם פשוט שסתם חולם חלומות, אלא שהיה בר חכים, עושה בתורה, לא היה איש פשוט, אלא בן תורה שלמד את כל התורה, וחלום כזה יש לו משמעות. נכון, אנחנו חושבים שבחלום הזה יש בו כבוד, יש בו גאווה, כאילו יוסף מתגאה, ויש גם חיסרון בכבוד האבא ואמא, כי הוא חלם שמישהו יריח משתחווים אליו. כן, וקשה יספר חלומות כאלה, קשה. אבל יעקב אבינו אמר, אם הוא חלם אותם זה סימן לשפעם משהו. מה יוסף בר חכים יספר חלומות כאלה שיש בהם כאילו מרידה במלכות יהודה? אי אפשר. שמר זה, זה אותיות רשם, שהוא רשם, יעקב רשם את זה, רשם את זה בראש שלו. ולכן רבותיי היה קשה לו לקבל אבילות. למה? כי מן הסתם יעקב שמר את הדבר, את הדברים הללו, אולי יתקיימו, אולי לא יתקיימו, אולי יתקיימו, זה הכל היה לו בראש. ואכן רבותיי, כל מה שחלם מתקיים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן
לנו בעזרת השם, חוכמה, בינה ודעת, להשיג השגות של קדושה. אבל יוסף הצדיק, לא סתם איש פשוט היה. התורה מדברת שהיה מצלצל בשערו. זה לא סתם כמו שאנחנו מבינים, שמצלצל לראות שהוא יפה, יפה תואב, יפה מראה. רבותיי, הכל היה מן השמיים, כי זה הכל היה מן, מצד אחד ראינו את המעלה הגדלות שלו, שהיה כל התורה של האבא שלו למד איתו, מצד אחר רבותיי היה מסלסל בשערו, זה כמו סתירה. אלא בוודאי רבותיי שיוסף הצדיק שמר את הכוחות שהיו לו, לא רצה לגלות מה שהיה בו, את ההשגות שהשיג, רצה לשמור אותם לעצמו. אז לכן מהחווה היה יפה תואב יפה מראה, אז כאילו היה מסלסל בשערו, כאילו כלפי חוץ, אבל מעצמו, והוא נער את בן בלהה ואת בן זלפה, הוא הולך איתם, הוא בטל, מצד אחד הוא מסלסל בשערו, מצד אחר הוא הולך עם בני בלהה, עם בני זלפה שהיו השבטים, כאילו מזלזלים בהם, כך הוא הבין. אבל קבלנו רבותיי, רק איש כזה, שיש לו צער, על מה שעתיד להיות הגלות. מן הסתם, היה מאוד מאוד בצער, כי ידע שיבוא יום ויתקיימו הדברים שאמר הקשור לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, וריסו להם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וידע את זה, היה לו צער גדול על זה. אז לכן רבותיי, מחווה היה לו צער גדול על זה, אז כבר הקשור יכין אותו, שהוא שיכין את הדרך לגלות, מהגלות תבוא הגאולה ומתן תורה והכל. בשורות טובות, ונזכה בעזרת השם להתחזק בתורה ועד שמים, אמן כרצון.